המסגד הגדול בדלי, מסגד ג'אמה, מסגד יפהפה, משרת את הקהילה המוסלמית בדלי, ולמעשה מהווה את המסגד הגדול ביותר בהודו. המסגד כולל רחבה מאוד מאוד גדולה, במרכזה יש את המדהר, אותו מתקן התארות, וסתווים בכל ההיקפים של חצר המסגד, כאשר אתם יכולים לראות שבכל פאה יש למעשה בית שער שמאפשר כניסה למסגד, הרחבת המסגד. המסגד נבנה באמצע המאה ה-17 על ידי השליט המוגולי שיהאן, הוא זה שגם בין היתר בנה את הטאג' מהל שנמצא באגרה. הוא בנה למעשה, מלאכת הבנייה למעשה לקחה כמה שנים, הועסקו פה כ-5,000 פועלים. אתם יכולים לראות שחומרי הבנייה זה בעיקר אבן אדומה ושיש לבן, שלמעשה יוצר תשליב מדהים מאוד בין הלבן והאדום הזה. וחזית המסגד גם כן מאותרת בפסוקים מהקוראן. לא תשאלו אותי איזה סורה, כי אני ממש לא יודע. זהו, נפלא, פשוט מקום נפלא, תמיד כיף להיות כאן, תמיד כיף לחזור לכאן. אנחנו נכנסנו למעשה לפנים המסגד. פנים המסגד למעשה בנוי על במה מורמת מעל חצר המסגד. השטח של המסגד עצמו הוא 12 דונם, מבנה מאוד מאוד גדול, 1,200 מטר רבועים. אפשר למעשה לראות את הקיבלה ואת המחרב ממש במרכז התמונה, שלמעשה מציין את המקום הקדוש, את כיוון התפילה המוסלמי לעבר העיר מכה בערב הסעודית. יפה, פשוט מקום יפה.